ירון, ירון ידידי, מזל טוב, חנוכה שמח, מי שנולד ביום השלישי, וחנוכה, ונראה אדם מבורך, אז מבורך תהיה, שיהיה לך מזל טוב, אני מאחל לך הרבה אושר ואושר מהאישה והילדים הנפלאים, שתמיד תיתן להם ותעניק להם. ולך אישית, מה אני יכול לאחל? כל מה שאני מאחל לי, אני מאחל לך. כל מה שאני מאחל לי, אושר, בריאות, פרנסה, חברים טובים ונפלאים, אני מאחל לך. לכל אני מאחל לך, באמת, כל הלב. ושתמיד תישאר מי שאתה, אמיתי, ישר. והכי חשוב שיהיה חג שמח, חג חנוכה שמח. אם אני אספיק לבוא היום, בעזרת השם, יצאתי לבחור, כשאני אהיה לי כסף, לקנות מתנות לילדים, היום זה יום השלישי למתנות, אז אני מבטיח, יהיה בסדר. שלוש בצהריים, פותח את העיניים, הולך לבית קפה, בחורה או שתיים, מאחר, חושב הוא מיליונר, יש לו קבע מיוחד שעובד על כל החיים, כל היום הוא מסתובב, ועל העולם מערבב. אז אחי, יהיה לך באמת מזל טוב, המון בריאות ואושר, באמת, באמת, כל הלב, שיהיה רק בשמחות אמן, מגיע לך את הבן אדם, סוכר, זהב, רק בשמחות מתוק, יאללה. תראה באיזה טראפיק אני תקוע הערב, לא רוצה לקלל, יאללה, עזוב, זה יום הולדת שלך, תראה מה זה. יענים אני נוסע עכשיו ישר עד הבית, שלוש שעות אני בבית, אבל עם הטראפיק הזה, אם אני אהיה בשמונה בלילה בבית, אני אגיד לאללה, אשקורו, מה אני אעשה? עשתה לו גיל חכם. עם אודם בשפתיים, כמו תינן, יש מתחנן, היוני בשכן, כל היום ראה את כולם. אז ירון, באמת, אחי, מזל טוב, love you forever, ביי.